קצת על המציאות של מה שנקרא בלבול הדעת, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה, אשר תראה. זאת אומרת, יש מצבים שהם מצבי לחץ. מצבי לחץ שאדם עושה את כל הטעויות האפשריות בגלל שהוא בלחץ. ממש. אין משהו נורמלי אחד שעושה כל הטעויות האפשריות, הכל הפוך על הפוך, בגלל שהוא לחוץ, בגלל שהוא לא מתבונן, בגלל שהוא לא רואה את מה שמישהו מהצד רואה, כי הוא לחוץ, והוא רוצה לעשות הכל מהר, ואין זמן למחשבה, ואתם יודעים, דברים בלי מחשבה, קצת קשה, וזה בלשון המעטה, שיצא משהו נורמלי. ולכן, אדם צריך חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. לפעמים צריך לתת אוויר, נשימה, להירגע, לתת לגל לחלוף, כל גל בגל שבל נהנתי לו בראשי, לחכת להתבהרות קצת ואז לפעול. לא לפעול באותו רגע, לא לפעול באותו מצב, באותו שנייה, באותו זמן של כעס, של פחד, של בעלה, של פזיזות כזו או אחרת, כי אז אתה יכול לאבד את הכל. רבותיי, וזה בכל תחום מתחומי החיים, זה בין בגשמי, בין ברוחני, בין במה שאתה רק רוצה בעולם, זו המציאות. כל אחד מאיתנו חייב להיות ערני למציאות הזאת, כי היא יכולה לתפוס כל אחד בכל מיני עניינים. אני אוהב להביא את הדוגמה הזאת, הבאתי לכם אותה פעם, אבל זו דוגמה אמיתית. פעם ביום שישי, ערב שבת, אתם יודעים, אני מבשל לשבת, ואחד התענוגות שלי, עדן, מי שאוכל את האוכל שלי מרגיש את הגן עדן בעולם הזה. אל תבואו אליי הביתה, אני לא מזמין אף אחד, אל תתרגלו. ויום שישי אחד אני בישלתי, ואתם יודעים, שמתי סיר עם שמן על הגז, שאני ממליץ לכל אחד לא לעשות את זה, לא לזוז מהסיר. ומישהו קרא לי, אתם יודעים, הרב, רוצה לשאול שאלה, עמדתי בדלת, ופתאום אני רואה כמו שכתוב בפסוק, והבית היא מלא עשן. שמן! אני רץ, אני רואה להבה עד לתקרה, על ארונות מטבח. אשתי, הבית נשרף! הלכה להביא מים. צי החוצה, מהר! מה תני לך? זוזי! נכי שם השם, נכי. אם היא הייתה שופכת מים על השמן, זה היה ממש פצצה. אמרתי לה, צי החוצה. מה אתה מתכוון? מה אכפת לך מה אני אעשה? לכי. באתי מהר, נשמתי אוויר, לקחתי את הידיעות של הסיר בזהירות, הורדתי אותו לרצפה קודם כל, הלהבה עד למעלה, לקחתי את המכסה, חיסיתי את הסיר, אין חמצן, אין אש, חיכיתי, נרגע. כל טעות אחרת יכלה להיגמר באסון. קור רוח, שופרים אנשים, רק מהצעקות שלך, הילד רץ לכביש ונדרס. רגע. אתה תידרס! מה יודע? הלו, הבעלת אותו, ילד עומד על החלון, אתה טיפול! מה גם הבעלה? אף למטה. תלכי בשקט, שהוא לא ירגיש תפסי אותו, מה אתה עושה? מה את זועקת? מה אתה עושה? מצבי לחץ, אנחנו לא חושבים, אנחנו באמת רוצים להציל, באמת כואב לנו, אבל עכשיו זה לא הזמן לצעוק, עכשיו זה לא הזמן לשפוך מים. נכון שבדרך כלל יש מכבים מים, אבל שמן לא מכבים ממים. שמן זה, זה מתכון לפיצוץ, זה מתכון שהאש עכשיו תחגוג בכל הבית. ככה לא עובדים. מה אני רוצה לומר? אחים יקרים, יש לנו מוח, בואו נשתמש בו. יש לנו מוח, בואו נשתמש בו. אין לך מוח? תשתמש במוח של החבר שלך. אין לך מצבר? תעביר קבלים. הוא תשועה ברוב יועץ. אתה תקוע? אתה לא רואה? תן לחבר שלך שורה מהצד. חבר אמיתי. לא חבר כמו אחיתופל, שהוא תן לך עצות לטובתו. חבר אמיתי, רב, תלמיד חכם, עבד השם, מישהו שיש לו ראייה, יודע לפעול, תשועה ברוב יועץ. שאל כמה אנשים, תקבל זווית, תדע להחליט. אל תפעל כתוצאה מלחץ, אתה הולך לאבד את הכל. הרבותיי, יש לזה דוגמאות אין ספור ממציאות החיים שלנו, מההיסטוריה, מכל אדם מעצמו יכול לספר לך מצבים שהוא עשה טעויות, וזה היה בגלל מצבי לחץ, זה היה בגלל החלטה פזיזה של רגע, הוא לא היה עם עצמו באותו זמן. הוא לא היה מחובר לעצמו, הוא איבד את הדעת. ואתם יודעים? אני תמיד אוהב להביא את הדוגמה הזאת. תמיד ששניים משחקים ששבש, או דמקה, או שח, והם שתיהם אלופים, רבותיי, במשחק. אלופים במשחק, אלופים.
וזה שיושב בצד לראות את המשחק הוא ממש אפילו לא טירון. לא טירון גם. ותשימו לב למציאות הבאה. שניהם משחקים, אתם יודעים לא שמשחקים ככה, משחקים שש בשחמט או שח, בדרך כלל זה משחק חשיבה, או אפילו דמקה שגם קצת חשיבה, אפילו שש בש, זה פחות, זה הרבה יותר מזל עם קוביות, אז תראה. הוא רוצה לחשוב. שתיהם אלופים. זה שיושב בצד אומר, נו, מה השאר השני אומר לו? שתוק, אל תגלה לו, אל תתערב. מה, בת רשו יתערב. אתה יודע שהוא לא מתקרב לנעליים, לא שלי ולא שלך. מה אתם אומרים? למה הוא אומר לו לא להתערב? שיתערב, אולי הוא הפוך, הוא ייתן לו איזה הצעה עקומה. מה אכפת לך? שיתערב. אתם יודעים מה התשובה? מי שמהצד, אפילו אם הוא פחות ממך, הוא תמיד רואה יותר טוב ממך. אתם יודעים איך זה נראה? מי שמהצד תמיד רואה יותר טוב. אתם יודעים למה? מי שנמצא בתוך העניין, הוא לא רואה. שימו לב, נהג, תמיד במראה יש לו שטח מת. גם כשאתה חושב שאתה רואה, אתה לא רואה מספיק. יש מצב של שטח מת שאנחנו אותו לא רואים. מהצד רואים, מה אתה עושה? ואתה לא קולט בכלל. הלו, תשועה ברוב יועץ. סוף מעשה במחשבה תחילה, במצב של לחץ לא לפעול. החיים יקרים, זה בכל תחומי החיים. יש שאלה, איך יכול להיות שעם ישראל, ממעמד הר סיני, מעמד הר סיני, המעמד הנשגב, מגיעים לכזו נפילה נוראה, נופלים לעשייה של עגל. איך? איך? איך ריבונו של עולם, איך הם הגיעו לכזו נפילה נוראה? עגל? אנוכי השם אלוקיך, זה הדיברה הראשונה, אשר רוצתיך במצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, העגל אתם עושים. כל המודה בעבודה זרה ככופר בכל התורה כולה, העגל אתם עושים, איך, מה קרה לכם? אלה אחים יקרים, אתם יודעים מה קרה להם? כתוב בחז"ל, בשעה שעלה משה למרום, בא שטן, והרבה את כל העולם כולו, ועשה הכל חושך ענן וערפל, והראה להם את מיטתו של משה באוויר. הראה להם שהוא מת. ואז הם ראו את משה רבנו מת, והם אומרים, כי זה משה האיש, אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. מה זה? זה? הראו באצבע. השטן הרבב את העולם ועשה חושך ענן וערפל, בלבול. רבותיי, מרוב בלבול, מרוב לחץ, מרוב זה, מי ינהיג אותנו עכשיו? אנחנו באמצע המדבר, בוא נעשה לנו איזה עגל, שילך לפנינו ויבוא לפנינו וכולי, שינהיג אותנו. רגע אחד של לחץ, רגע אחד של בלבול הדעת, רגע אחד של בזיזות, אפשר בשנייה אחת, רבותיי, שרו מהר מן הדרך, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר משה רבנו, הנפילה הייתה במהירות, כי הם עשו את הכל בבזיזות ובמהירות. הם נבהלו מהמציאות, איך קין הורג את אח שלו. וכתוב במדרש, ביונתן בן עוזיאל אומר, שקין אומר, לית דין, אין דין ואין דיין. הם התווכחו בשדה, ויהי ביותם בשדה, ויאמר קין הבל אלה ואחי ויהרגהו. הם התווכחו ביניהם. אמר קין, אין דין ואין דיין, וקם והרג את הבל. על מה? קין קיבל בומבה. איזה בומבה קיבל קין? הקדוש ברוך הוא אומר לקין, למה אחר נפלו פניך ונם אחר הלך? מה קרה? הקדוש ברוך הוא לא קיבל את המנחה שלו. קין הרגיש נפילה נוראה. קין הרגיש פצצה. באותו רגע הוא איבד את ההשתונות, רבותיי, הוא הגיע למצב שאובדן חושים. הוא איבד את הכל והוא הגיע למצב בשנייה אחת. קין שדיבר איתו הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אתם מבינים? קין מדבר עם השם, השם אומר לו. מתי הפעם האחרונה השם דיבר איתכם? יש פה מישהו שיכול להרים את האצבע? מי שירים את האצבע, יש בית משוגעים קרוב. קין, דבר איתו הקדוש ברוך הוא, אומר לו, תגיד לי, קין, למה נפילו פניך ולמה חר הלך? הלא אם תטיב שעד ולא אם תטיב חד הפתח חד רובד. השם מדבר איתו. הוא אומר, אין דין ואין דיין. מה זה? רבותיי, מצב של שבירה, מצב של נפילה, מצב של אובדן חושים, של הרגשה של בואי נא, אני אבוד. אני יכול לעשות את כל הטעויות האפשריות. רבותיי, אני יכול לעשות את כל הטעויות האפשריות. קוראים לזה היום אהבה נכזבת. הוא שבור, הוא קיבל דיקי, הוא פגש את מיקי וראה את ריקי, ואל תשאל לאן הוא הגיע. הלו, בן אדם, תעצור, יש המשך. איך אמר לי פעם מישהו, כבוד הרב, פגשתי פעם מישהו, ראיתי אותו בתחנת אוטובוס.
תקשיב טוב, אחרי שתי דברים בחיים אל תרדוף, לא אחרי אישה ולא אחרי אוטובוס, למה תמיד אחרי הבא בא עוד אחד. תבין את זה, תהיה רגוע, הכל בסדר. חבר'ה, הייתה אישה אחת? תבוא השנייה, נקסט, הבא בתור, הבא בתור. איך היה אצל החשוורוש? כל יום הביאו לי עוד אחת. אם למטומטם הזה יביאו כל כך הרבה, בשבילך אין? בשבילך יש. נכון, יש כאן רגש. נכון, יש כאן שבירה. נכון, הכלב שלך מת. וואו. לא, לא שאני מזלזל, זה קשר. אני לא יעזור לאף אחד, זה קשר, גם עם בעל חיים יש קשר. בן אדם היה לו סוס, הוא ראה מחובר אליו. בן אדם, יש מחר. גם להבדיל אלף אלפי הבדלות, אפילו בר מינן, השם יצילנו, מישהו קרוב אליך הלך. הזמן הוא הרופא הכי טוב, אומרים. מה זה אומר? חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא עשה בעולם הזה מתנה לאדם. איזה מתנה נתן לו? שכחה. הקדוש ברוך הוא גזר גזרה. גזרה שהמת משתקח מן הלב אחרי 12 חודש. גזרה אצל הקדוש ברוך הוא, גזר גזרה בעולמו. מה כתוב? נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. 12 חודש, רבותיי, המת נשכח. מה זה נשכח? לא שאתה שוכח שהיה לך אבא. אבל הפצע הגליד. אתה כבר חי עם זה. אתה כבר נושם. אתה כבר עיכלת את זה, מה שנקרא. זאת אומרת, בסוף אתה תגיע להבנה. ראיתם פעם זקן היום שהוא בוכה ש... בגיל 18 הקלתי מישהי ושברה לי... היי, היום בת 700, יש לה שיניים שלה עפות כל יום. מה אתה תגיד, אתה משוגע, כאילו, בסדר, היה נגמר, נעבור, בסדר, אז בכיתי, ואז היום אני מסתכל על זה, אני אומר, וואלה, איזה דפוק הייתי. תראה מה קיבלתי, תראה איזה אישה, השתבח שם הולד, גן עדן, לך תדע איפה הייתי נופל איתה עם זאת. אחרי זה, שאנחנו מתעשתים, אנחנו מסתכלים אחורה, אנחנו מבינים ש... תשמע, זה לא בכלל לא היה סוף העולם. בכלל לא סוף העולם. אבל באותו רגע, רבותיי, זה נראה סוף העולם. השמש מחר לא תזרח. זהו, אני אומר לך, העולם מת. אם היא הלכה, אין לי חיים, אין עבודה, אין חברים, אין אבא. די, די, תפסיק. יש עולם, הכל כמנהגו נוהג. השמש תזרח מחר גם איתה וגם בלעדיה, הכל יהיה בסדר. הרבה אנשים בעולם היו פתוחים, רבותיי, יש הרבה אנשים בעולם פתוחים. בלעדיי אי אפשר. רבותיי, הם הלכו ונשארנו בלעדם, בעולם המשיך להתקיים, ויש אחרים, ותם יש מחליפים. אל תדאג. אח שלי, אל תדאג. גם אם חלילה, חס ושלום, משה רבנו היה הולך. אין המשך. מה, יהושע לא בא אחרי משה רבנו? משה, בימות שם משה, עבד השם. מה? באי אחרי מות, איך מתחיל ספר יהושע? באי אחרי מות משה עבד השם. ישר מתחיל ספר יהושע. עד שלא שקעה שמשו של זה, זרחה שמשו של זה, יש הבא בתור. מה זה? אין עולם יותר? מה, אנחנו השתגענו? יש רבותיי מצבים של אובדן חושים. יו, מה יהיה עכשיו? תגיד, אתה השתגעת? מה אין לך אמונה? מה היה אחרי המבול? גם מבול, מבול, יחרב הכל. יש המשך? הייתה פריחה והתחלה חדשה. רבותיי, חודש ניסן. מה יש אחרי החורבן הזה שלכאורה נראה כחורבן, שלכת, כל העצים מוות. מה קורה בחודש ניסן? תבח שמולד, איזה צמיחה, איזה פריחה, ויצא ציץ ויגמול שקדים, וואו! ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שלא חיסר בעולמו כלום, הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני אדם, ברכת האילנות, התחדשות הבריאה. הלו, העולם ממשיך, לילה, חושך, הגמרא אומרת מסכת עבודה זרה. אדם הראשון, אתם יודעים, הוא היה חדש בעולם. אתם יודעים מה זה? אתה הולך, אתה נולד בגיל 20, אתה נופל פה. מה זה פה? אימאלה, מי עשה את זה? מה זה הפנס הזה ענק למעלה? אתה מסתכל על השמש. אתה יודע, אתה מקבל לך? אנחנו גדלנו, אנחנו כבר לא... התרגלת. אדם הראשון נולד לעולם הזה עם שכל של בן אדם בן 20, גדול. אומרת הגמרא, כשהוא בא פעם הראשונה ראה שנהיה לילה, הוא לא ידע שזה מנהג העולם. הוא התחיל לבכות, ישב על הרצפה ובכה. אמר, זהו, נחרב העולם. בכה, בגללי, נחרב העולם, עשיתי. ראה בוקר, אמר, שמע מינה מנהגו של עולם הוא. זה מנהג העולם. יש חושך, אחרי זה יש אור. אחים יקרים, אחרי החושך בא האור. בכל מנהרה בקצה שלה יש ניצוץ. קץ שם לחושך, יוסף הצדיק נמצא בבור, זה נראה גמור, זה נראה אבוד, אין סיכוי, אבא שלך לא יודע עליך, אין קונסוליה, אתה במדינה זרה, והכי גרוע אתה יהודי, אתה בן אדם שכולם שונאים אותך, המצרים לא אוכלים איתך ביחד לחם, כי לא יוכלו המצרים לאכול את העברים לחם, כי תועבת מצרים, אתם יודעים מה שזה? אין לך סיכוי בעולם לצאת מפה,
יוסף יצא, מה היה בסוף בחדשות? הוא יצא? הוא לא יצא, הוא הוציא. לא רק שהוא יצא, יוסף הוציא את מצרים מן המצר. הוא עשה אותה מדינה עשירה, הוא הוציא אותה מהרעב, מהחורבן, מהשממה. יוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר. אבותיי, יוסף זה אחד היחידים שמלך 80 שנה בארץ מצרים. 80 שנה מלך! אתם יודעים מה אני מדבר איתך? תגידו אם זה, היה נראה לכם הגיוני בהתחלה? יש מציאות? אין מציאות. הכל יכול להיות. מה שיספרו לך בעולם אתה יכול להאמין. הכל יכול להיות. אם מסבירים לך שכששמים זרע באדמה הוא נרכב. חבר'ה, זרע לא גודל עד שהוא לא נרכב. הוא נרכב ואז הוא מצמיח. אחר הריקבון באה הצמיחה. אנשים אומרים, מה יכול להיות שמתים יחיו? חיי המתים. נו, אתה רציני? לא, לא, לא רק שיכול להיות שהמתים יחיו. הגמרא אומרת מסכת סנהדרין פרק חלק, כל ישראל יש להחיק רבה. אומרת הגמרא לעתיד לבוא מתים עתידים לחיות, ומי שלא מאמין בזה לא יחי בתחיית המתים. אתה לא מאמין, אתה לא תקום. זה כלל ברזל, מה שאתה לא מאמין לא תקבל. אבל כתוב בחז"ל שהוא יקום לשנייה, יראה שיש תחיית המתים ואז ימות. תראה, אתה רואה יש? עכשיו תמות חזרה. איזה בעצה, אבל תשאיר אותי. לא, אתה לא האמנת. חזרה, חזרה למעברה ימדרום. למקלט, למקלטים, חדר אטום. עם האף למטה, לנשום את החול. אתה לא כאן. למה? לא האמנת? הביתה! אתה לא מאמין בתחיית המתים? ברור העולם אומר שהוא חיית המתים. אתה לא מאמין? בפתחי את קברותיכם עמי, וידעתם כי אני השם, בפתחי את קברותיכם עמי. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מביא מפתח, פותח את הקבר כביכול, אתה בא, אתה עובר ליד. אני לא מציע לאף אחד ביום תחיית המתים לעבור בירקונים שם. יהיה פקקים רציניים, אני אומר לכם. אתה רואה, פתאום יוצאים לך משם עשרות אלפים. אין כבישים, זה כמו יום כיפור, כולם הולכים על הכביש. מה, הם יצאו מוטו? אתה חושב שיצאו בית קברות עם מוטו? מאיפה יביאו אותו? הוא צריך להזמין בסוכנות. יוצאים לך כולם. לך הביתה ברגע, אני מציע לך, תחנה את האוטו, לך איתם יחד, אח שלי. הקדוש ברוך הוא עתיד לפתוח כל הבתי קברות, סגולה וירקונים ויהוד, ואיפה שלא תלך בארץ, אח שלי, הר הזיתים, והר הפלפלים, והר העגבניות, הכל הולך להיפתח. כולם הולכים לצאת, אתה רואה פתאום בארץ, אתם מתארים לעצמכם כמה אנחנו נהיה ביחד עם המתים ש... וואלה, זה צריך לעשות פה בעש... לא פשוט, איפה הם ישנו? אתה יודע מה הולך פה? כל אלה שמתו עם אלה שחיים, כל הדורות! אתם יודעים מה זה? רבנו הארי אומר שבהר, רבנו הארי אומר שבהר שבצפת, איפה שהוא קבור שם, עם הבית יוסף ועל אחד עודי, רבי שלמה אלקבץ, וכל הגדולים האלה שכתובים שקבורים שם, והרמק וכולם, בהר הזה אומר רבנו, הארי הקדוש, קבורים כפליים מיוצאי מצרים. שמעת מה אומר הארי? כפליים מיוצאי מצרים. זה מיליונים. אתם מתארים לעצמכם בצפת פתאום מיליונים יוצאים משם ויוצאים ויוצאים. כאילו צפת סגורה, כאילו, כולם רק עומדים. זוז, תלעבו. אין, אפשר לעבור, אפשר לזוז. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? אין אוטובוס שיקח אותם, אין מטוס, כלום. אתם מבינים? אבותיי, הולך להיות משהו גדול. הגמרא אומרת, עכשיו תקשיבו טוב על תחיית המתים. אומרת הגמרא, בן אדם לא מאמין שתחיית המתים, נכון? אומרת הגמרא, עתידים צדיקים לקום בתחיית המתים במלבושיהם. הם יקומו עם בגדים. בתוך החול הוא יוצא עם פרק נקי, מבריק, כובע המבורגר, נעליים פלדיום, רואה את הרב יוצא. אומרת הגמרא, קל וחומר מחיטה. ומה חיטה שנקברת ערומה? איך קוברים חיטה? איך שותלים חיטה? עם הגבעול, עם הכל? לא. רגיל. ומה החיטה שנקברת ערומה יוצאת וכמה וכמה מלבושים? צדיקים שנקברו במלבושיהם, איך קוברים בן אדם? ערום חס ושלום, לא, אם הם מתחרחים. לאחת כמה וכמה, אחים יקרים אחרי הדעיכה, אחרי החושך, מגיע אור גדול. איי, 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 מה כתוב על הזמן שלנו? אתם יודעים מה כתוב על הזמן שלנו? על המשיח, תקופה הזאת. מה כתוב? מוצא שבת דיברתי עם שכן, קוראים לו רפאל גם כן, הוא גר דלת מולי, השם ישמע אותו, אומר לי, הרב, תקשיב טוב, מישהו הלך לרבי דוד אבו חצירה, שבוע שעבר, הרב, אתה חייב לעזור לי, אני חייב דירה, תברך אותי, אמר לו, לא צריך, לא צריך, אני צריך דירה, אמר לו, לא צריך, המשיח כבר פה, לא צריך דירה, הוא בא אליו, אומר לו, תשמע, אני צריך שידוך, אמר לו, לא צריך, המשיח פה, אתה לא מבין, אבל הוא בסדר, שאני אקבל את המשיח עם שידוך, אמר לו, טוב, יאללה. אמר לו, לא צריך, אתם לא מבינים, הוא פה, הוא פה. הוא פה, כאן. כתוב שבזמן המשיח, מה כתוב בפסוק? כי הנה החושך יחסה ארץ.
וערפל לאומים. אתם יודעים רבותיי, יהיה חושך של, באמונה חושך קשה, יהיה קשיים. וערפל לאומים, מה זה ערפל לאומים? מלא אמונות זרות, מלא רוחות זרות, מלא אנשים שנלחמים בתורה, נלחמים ביהדות, נלחמים ביהודים, נלחמים בארץ שלהם, נלחמים על החיים שלהם, נלחמים בכל דבר טוב. מה? כולם אומרים צבא, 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 צבא זה טוב, אה? צבא, צבא, הצבא והצבא, ועשית צבא ולא עשית צבא, ולמה לא עשית צבא? ולמה אתה משרת את המדינה? צבא זה טוב? נו, בדי, אנחנו מתפללים על החיילים כל הזמן. הלוואי שיהיה רמטכ"ל אחד שיתפלל עשירית ממה שהתפללתי בחיים שלי, לא עשירית, מאית, בחיים שלי על חיילים, הלוואי. אני לא יודע אם יש רמטכ"ל אחד שהציל כל כך הרבה חיילים כמוני, וכן, ואני מתיימר להגיד את זה. כן, אני לומד תורה. אני מלמד תורה, אני מזכה את הערבים ואני מתפלל לחיילים. מה שהוא לא יעשה 700 גלגולים, אני עושה ביום אחד. כן, אני מרשה לעצמי להתגאות בזה. ויקבע לי בו בדרכי השם, אני עומד ואומר לכם כאן מעל במה זו. אני מחזיק חיילים יותר מכל רמטכ"ל שקם עד היום, מדינת ישראל ביחד עם כולם ביחד, מה שאני עושה ביום אחד הם לא עשו. איך אני? תוציאו את זה לתקשורת, אין לי בעיה. שיצחקו, שיזלזלו, שיבלבלו, אני אומר לכם את זה בלום, זה המציאות, שיבלבלו את המוח. מה שאני עושה ביום אחד הם לא יעשו 700 גלגולים, שימשיך להיות רמטכ"ל עם האף שלו ככה ועם השפם, ואם הוא לא מניח תפילין, אני מניח לאחרים תפילין, אני מחזיק לעשים אחרים שבת והוא מחלל שבת. מי יותר גדול, אני או אתה? ספר לי. קטון וגדול שם הוא, לא פה, תתבונן שם. מי שומר על עם ישראל באמת, אני או אתה? יותר מזה, הכי מצחיק, היום סיפר לי, יש אחד קוראים לה אפרת, אושרת קוטלר, היה רבי אהרון קוטלר עליו השם הקודש קודשים, כנראה זה כנגד זה ברא אלוקים, יש גם מהצד השני, מהסדרה אחרה, קוראים לה אושרת קוטלר. איך אומרים במרוקאים? אק, אה? אק, אושרת קוטלר, אק, אושרת קוטלר. אתם יודעים מה היא אמרה? בשביל מה שולחים חיילים לצבא? הם הולכים בני אדם, הם חוזרים חיות אדם. שמאלנית. ואנתם, לך תשרת את הצבא, בשביל מה שיגידו שאתה חיה? בשביל מה אני אשרת את המדינה הזאת? תגידו לי, שיגידו שאחר כך שאני חיה? אם אתה לא משרת, למה אתה לא משרת? אם אתה משרת, למה אתה משרת? אתה חיה. תגידו, מה אתם רוצים ממני? חבר'ה, אני לא משרת, פו על הפרצוף של אושרת קוטלר. אני יורק לך בתוך הפרצוף, אני יורק לך, ואני אומר שאת מגעילה, ובן אדם גועל נפש, אני אומר לך את זה בפרצוף שלה. ככה את אומרת לחיילים שמוסרים את החיים שלהם בשביל לשמור עלייך, ואת צוחקת על חרדים שהם לא משרתים, לפחות אני לא משרת, אני לא צוחק, אני מתפלא עליהם. את יורקת להם בפרצוף, פו על הפרצוף שלך, אני אומר לך. בושה! גועל נפש! את כותכת לעצמת כתבת, בשם מי את מדברת? בשם הגרון שלך? בשם ההיגיון שלך? יש לך היגיון בכלל? מבינה משהו מהחיים שלך? שירתת שנייה בצהל? לפיד מבלבל את המוח, הוא שירת שנייה בצהל? הלפיד הזה רוצה להיות ראש ממשלה, הוא שירת בצהל? מה הוא עשה? הוא היה בעיתונות? מה הוא עשה? מה הוא עשה בחיים שלו, זה שמבלבל את המוח כל כך הרבה? גנץ! מה עשה? שני החבר'ה ליצים האלה שהולכים עכשיו להתחבר, לקבור את המדינה הם רוצים? אתם יודעים מה אני הכי מזדעזע? הכי אני מזדעזע איך העם שלנו כזה עיוור. איך אפשר להכין אותנו טוטים רקובים ואנחנו בולעים כל דבר? אתם יודעים, אני אגיד לכם למה? זה מה שאמרתי בהתחלה. אנחנו נמצאים עכשיו באובדן חושים, כבר נמאס לנו. איך הוא אמר לי? אנשים אומרים, נמאס מביבי! תגיד לי, בסדר, נמאס מביבי. ביבי בפרסית זה סבתא. נמאס לנו מהסבתא. יש לך תחליף לסבתא? אני שואל לך שאלה, יש לך תחליף לסבתא שלך? יש לך תחליף? יש מישהו שיכול, אני שואל אתכם שאלה בהיגיון, עזבו הכל, יש מישהו שיכול להחליף אותו היום, יש נורמלי אחד, תצביע על מישהו. לפיד, ראש ממשלה? הייתי שם אותו ראש אגף הניקיון בעירייה, הייתי אולי מסדר לו משהו, יכול להיות, מתאים. ראש ממשלה, גנץ, הייתי שם אותו שר הפלאפל פה באור יהודה. זה, אשתו הולכת נגד חיילים והוא יהיה שר הביטחון, זה יהיה ראש ממשלה שלי? אתה, הבית שלך מייצג שנאה לחיילים, אשתך נגד חיילים, אתה תהיה ראש ממשלה שלי? אני שואל אתכם שאלה, איפה ההיגיון ברח לאנשים, ברח לכולם, הסוס מהראש? מה קרה פה? לא, גם בוגי איתם. מה אכפת לי בוגי, בוז'י, מוז'י? מה אתם מבלבלים את המוח עם שמות? אני שואל שאלה הגיונית, יש מישהו נורמלי פה במערכת? מה הם רוצים, לקבור את התורה, לעשות עוד התנתקויות, לזרוק, להביא לנו את כל המחבלים לפה? רבותיי, אתם רוצים מדינה שמאלנית פה, שישנאו תורה ויקברו אותנו פה? אני שואל שאלה. נמצאים בחושך ענן וערפל, וכל אחד, מה, תשמע, אין מה להצביע, אני מצביע, אני רוצה שינוי. מפלגת כחול לבן, זה שחור אדום זה, זה כחול לבן, זה יביאו לנו פה את הפנתרים השחורים, יעשו לנו פה את, איך קראו לו, הוא שכחתי מהפנתרים השחורים. צ'רלי ביטון יעשו לנו פה, אתם מבינים? מה נקחו אותנו, יעשו לנו פה מדינה קומוניסטית? תגידו, אנחנו נורמלים, איבדנו את השכל שלנו.
לאן אנחנו הולכים? לתת לאנשים לקבור את התורה? לפתוח חנויות בשבת? לעשות הסעות בשבת? אוטובוסים בשבת? לפתוח מסעדות בשבת? רון קובי, אני רוצה להגיד לכם, אני לא מפחד ממה שהוא עושה. מה שהוא עושה, רבותיי, עוד בעיר הטבריה, רבי מאיר בעל הנס, אני אומר לכם, אני לא יודע עם מי הוא מתעסק. הוא לא יודע עם מי הוא מתעסק. הוא מתעסק קודם כל עם בורא עולם, עם כל הצדיקים שנמצאים בטבריה. הוא לא נורמלי, הבן אדם הזה, אני לא יודע איך הוא לוקח ריזיקה כזאת. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, אני פונה אליך, אדון רון, תקשיב טוב. אם אתה לא מבין מה אתה עושה, אז תבוא. אני רוצה להגיד לך כמה דברים. א', אתה נלחם בשבת, שזה דבר הכי מקודש לעם ישראל, שאנשים מתו בשבילו. ב', אתה עושה את זה בתוך ארץ ישראל. ג', אתה נלחם בבורא עולם. ד', אתה מחלל שם שמיים. ה', אתה גורם לעיירות אחרות לקבל אמביציה לעשות את מה שאתה עושה. תדע לך, כל החילול שבת שבארץ ישראל זה על הראש שלך. אני לא יודע אם אתה תצא פעם מגיהנום. אני אומר לך את זה. אני לא יודע אם אתה תצא אי פעם מגיהנום. אתה תתפלל לצאת. תצא ממנו בעוד מועד בחיים שלך, בחיים חיותך. תחזור, תתעשת. תראה, מתחילים ללמוד ממך. אחרים אומרים, הנה הוא עושה, גם אנחנו נעשה. תגיד לי, אתה יודע מה זה? זה כמו עמלק, הוא הראשון שקראת את האמבטיה. מה אתה עושה? מי אתה נלחם? תגיד לי, בן אדם, מי אתה נלחם? מדי, אנשים לא מבינים. אני לא יודע מה המצוקה שלו, אני לא יודע מה מעבר בחיים שלו, אני לא בא לדון אותו. אני בא להגיד לו, כעצה של חבר, אני לא יודע מה עברת. תעצור שנייה, תתעשת ותבין, אתה נלחם עם בורא עולם. המן נלחם עם הקדוש ברוך הוא. המן הרוויח. הרומאים נלחמו, הרומאים הרוויחו. היוונים נלחמו, היוונים הרוויחו. תגידו לי, אני רוצה לראות אחד, תראו לי אחד שהדיח, הלך נגד הבורית בך, נגד ישראל שהצליח. שרים את האצבע אותו אחד, אני רוצה לראות אותו. לא היה ולא נברא וגם לא יהיה לעולם. אין. כי אי אפשר להילחם בקדוש ברוך הוא. אז מה? בגלל שהקדוש ברוך הוא משחרר לך חבל, אז אתה תופס על זה גם? אך שלי, זה זמני. אז זוהר הקדוש אומר, והרשעים קיים נגרש, אשר רפש וחול יגרשו מימיו. אומר הזוהר, מה זה? אומר הזוהר, הים, כל גל וגל שבא, תארו לכם הגלים בתל אביב, בחוף, בגל אומר, אלא נמאס לי מכל האנשים האלה. נראה לי, אני הולך לשטוף את כל תל אביב. בא, גל עושה, חכה, תראה אותי. קלוד, אחי, הוא אומר לגל מאחוריו, קלוד אותי. עולה. הולך לשטוף את תל אביב, לא, הוא בדרך. אבל הקדוש ברוך הוא גזר, חול שם גבול לים. איך שהוא מגיע לחול, אומר לו, לא, תרד, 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 מהר תרד. איך שהוא מגיע לחול, הגל, אתה שומע בלונים. איפה הגל? בלונים. איפה נשברו על החול? מגיע הגל הבא. חבר שלו אומר לו, ראית את האור? זה, זה טמבל, הוא לא יודע לעבוד. חכה, תראה אותי. אני שוטף. עולה. מגיע לחול. עוד קצת יותר בלונים. הבא בתור. ורבותיי, עד היום אומר הזוהר, כי זה חול, כל גל וגל אומר, חכה, אני אראה לך אותי. רבותיי, מאז בריאת העולם, כל רשע הבא, אשלי, אני אראה לעולם מי אני. מגיע לחול בסגולה. סגולה. הוא היה בחור טוב. הוא היה זמר. הוא היה מצביא. הוא היה קדחת. הוא היה, אבל הוא היה. עכשיו יש לו שכנים חדשים, תולעים. הוא צריך להתרגל לסביבה עכשיו. הם קצת לא נעימים, אבל אין מה לעשות. הולכים לבנות לו איזו יציקה מעל הראש, והוא הולך להישאר שם הרבה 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 זמן. אתם שומעים על מה אני מדבר איתכם? מה אתה משחק אותה? אני ואני ואני. מי אתה רון קובי? קמו לפניך כבר מלא. מה אתה עושה? משהו שאחרים נכשלו בו, גם אתה לא תצליח בו. מי אתם גנץ ולפיד? גל? גנץ ולפיד גל? בא גל? אני! גל! גנץ ולפיד! אל תשכחו, הבלונים בחול. עוד מעט הבלונים בחול. אנחנו צריכים לזכור. אנחנו הולכים עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו הולכים עם התורה. התורה נקראת אור, כי התורה מאירה עיניו של אדם. כי הנה חושך יחסי ארץ וערפי לאומים. ועלייך, יזרח אדוני, וכבודו עלייך יראה. אנחנו לא מפחדים מאף אחד. אנחנו מפחדים מהבורא יתברך. אנחנו מפחדים
מהתורה, מהמצוות, מהעבירות אנחנו מפחדים, לא לחתור. אנחנו יודעים רבותיי שמי שלומד ספר יהושע, עכשיו אני לומד עם התלמידים ספר יהושע בבוקר, למדנו שיהושע עכשיו בדרך בשופטים, תסתכלו בספר שופטים, זה הספר הכי מפחיד בתוך המערכת של התנ"ך, הספר הכי מפחיד. עם ישראל לא לומד לקח, זה לא יאומן. קם שופט לישראל, פנחס, כל זמן שהוא נמצא, הם שוברים את התורה, הוא עוזב, כולם עושים חטאים מפה עד לעבודה חדשה. באים אויבים, מכים בהם, עם ישראל צועק לשם, שולח להם מנהיג חדש. שולח להם מנהיג חדש, נהיה שקט. נהיה שקט, מנצחים, מנצחים, המנהיג מת, עוד פעם. שולח להם את אהוד בן גרה, שולח להם, בואנה, שולח להם את גדעון. כל מנהיג שמת, הם חוזרים לסורם ואוכלים פצצות. הם אף פעם לא לומדים לקח, זה לא יאומן כי יסופר. חבר'ה, אני שואל אתכם שאלה, אנחנו עומדים ומסתכלים, הם לא לומדים לקח, בואנה, תגיד לי, הם נורמליים? בואנה, הם היו הרבה לפניך. להם היה פחות ממי ללמוד. אתה יודע כמה לנו יש ללמוד, איזו היסטוריה כבר מהם עד היום? אתם יודעים כמה שטויות עשינו ואכלנו פצצות ועוד לא למדנו לקח? ועדיין אנחנו לא מבינים מה זה שבת, ועדיין לא מבינים מה זה טהרת משפחה, ועדיין לא מבינים מה זה תפילין, ועדיין לא מבינים מה זה חינוך יהודי, לא מבינים כלום! כמו איזה סתומים! למה אף אחד לא מתעורר? הלו, בן אדם, פתח את הראש שלך, סתכל אחורה, מה אתה סתום? אתה לא רואה? מה אתה לא רואה? תסתכל מה קרה דורות, דורות, דורות למי שהלך נגד השם. מישהו הצליח, תראה לי אחד לרפואת לך מה שאתה רוצה. לא היה ולא קם, לא קם ולא יהיה. אבל מה אנחנו? סב אותך. לי זה לא יקרה, אני בחור חכם. אתה בחור מטומטם. מי שרואה היסטוריה שלמה ולא מבין, הוא דפוק. הלו, כולם לא הצליחו, לא תגיד. כולם. שלוקחים לך היום סטטיסטיקה, לוקחים לך הסתברותית, אומרים לך 60-40, אתה מבין שכבר 60. לא 60-40, 100 ו-0. הבנת מה אני אומר? 100 ו-0. מי שהלך עם השם זה 100, והשאר זה 0, 0, 0, 0, 0. אתם זוכרים את ההלוויה של מרן הרב עובדיה? אני עובד תמיד להביא את הדוגמה הזאת. מיליון איש בהלוויה. לא לשקר, מיליון איש בהלוויה. אני הייתי בהלוויה, רבותיי, זו הייתה הלוויה שהתחילה ולא נגמרה. זה... אני לא ראיתי בחיים שלי כמות של אוטובוסים כזאת. לא, לא ראיתי. ראיתי אוטובוסים לכיוון מירון. ראיתי. כזה דבר לא היה. רבותיי, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. זה כל הארץ, כולל כל הארץ, בעליות של ירושלים, הורידו אותך אוטובוסים, כי אפשר ללכת, חנו והלכת ברגל, שעה, שעה וחצי, אתה רק הולך, וזה רק נחלים של אנשים, וזה בלי סוף. אני לא ראיתי אפילו עשירית מהלוויה. אתם יודעים מה קרה? אחרי כמה זמן, איזה חודש, אני חושב, חודש, חודש ומשהו, מאז שהרב נפטר, נפטר אריאל שרון. אז הם הכינו את ההלוויה ל-700,000. הם הכינו הלוויה ל-700,000. הם הכינו תשתית ל-700,000, מי שלא זוכר את זה. הם הכינו רמקולים ותשתיות, השקיעו ים כסף. כמה אנשים באו להלוויה? 700 בלי 1,000. שמעתם? 700 בלי 1,000. למה אמרו, אם הרב עובדיה בא, אריק שרון! מה אריק שרון? מה אתה משווה בכלל, תגיד לי? מה? מה הוא עשה למדינה? אח שלי, אל תשכח. מה שהוא עשה למדינה... כל הרמטכ"לים שקמו ושיקומו עוד 8 מיליארד שנה לא יעשו מה שהוא עשה ביום אחד. ואני חותם על זה באחריות עם 10 אצבעות. מה שהוא הציל את העולם מפורענויות ומצרות ומחולאים וממה וממו ומה שאתה רוצה, זה היה הוא. אני אשאל אתכם שאלה, כשהרב עובדיה הגיע למלך ספרד ונתניהו הגיע למלך ספרד, את מי אתם חושבים שהוא כיבד יותר? שאלה אחת פשוטה הכי בשבילכם, זורק לכם אותה, מה נראה לכם? תהיה הכי חורני בראשך, מה אתה אומר? אין שאלה בעולם שהרב עובדיה בשבילו זה היה הרב מספר שהוא הגיע לשם, אשתו של מלך ספרד לוחשת למלך ספרד באוזן, הרב אומר לו, מה? למה היא לוחשת? זה אומר, לא נעים לה, היא רוצה שהרב יברך אותה. הרב אומר לו, בטח! ואז הרב בירך אותה. עוד פעם, אז מה עכשיו? אומר, לבת שלנו יש יום הולדת, אם הרב יכול לברך אותה, בטח! ואז הוא בירך. ומעידים שמה שמלך ספרד אף פעם לא ליווה אף אחד. אומרים שהמלך יצא בכבודו בעצמו עם הפלמליה וליווה את הרב עד לאוטו, והמלך סגר לו את הדלת. שאלו את נתניהו אם הוא עשה לו את זה, שהוא קיבל בעיטה מאחורה שהוא יצא. שאלו אותו, אני מציע לכם. ראש ממשלה, ביבי, קדנציות, סיפורים. הכל טוב. גוי יודע מה זה עבד השם. חבר'ה, תתעשו סלטות באוויר. גוי יודע מה זה רב. גוי יודע שצדיק זה מלך עולם. ראש ממשלה קם היום, מחר מתחלף. רב לא מתחלף. רב יישאר רב מאז שנולד עד שימות. ראש ממשלה? היה לנו פתח תקווה ראש העיר. היה הולך כמו טווס. עכשיו,
הוא הולך, מי מסתכל עליו? אפילו בוקר טוב עדיין אומרים לו. איש רגיל לחלוטין, כלום! מה זה היית ראש עיר, חזק וברור. גם אני הייתי פעם אצ'יסטה, היום אני לפלף. הייתי, ראית זקן בא אליך, אמר לך, אתה יודע מי הייתי פעם? הייתי בחור, מה זה יפה? לא, זה מעניין את הסבתא שלי, יופי, היית יפה, ועכשיו אתה נראה כמו רופא. מה אתה רוצה לעשות לך? בסדר. לא, לא תורם לי יותר מדי. צדיק יישאר צדיק, לא משנה איך לא ייראה, לא משנה, לא משנה אותו, לא המראה, לא הגיל, הפוך, הוא משתבח עם השנים. הלו, רבותיי, אני אומר לכם, תכניס את זה היטב היטב לראש שלכם. תכניס את זה היטב לראש שלכם, אנחנו לא פועלים בגלל לחץ. שמע, זה ברירת מחדל, אין ברירות מחדל, אנחנו לא חיים בברירות מחדל, אין ברירת מחדל. אני בוחר בתורה. אנשים באים, אני אתן לכם דוגמה. הבחירות כבר בדרך אלינו. אני רוצה לומר לכם את זה, ברחל ביתך הקטנה, אני לא מתכונן להתייפף, אני אומר, זה הכי פשוט בעולם. מי שלא מבין את זה, יש לו בעיה בראש. אנשים רוצים לקבור פה את התורה, תבינו. פה כולם נלחמים, מי יותר נגד התורה, מי יותר נגד שבת. לא משנה מי אתה, איך קוראים לך, תהיה חילוני, אני פונה לכל עם ישראל. לא משנה מי אתה, אח שלי. גם אם אתה חילוני, יש לך סיכוי ויש לך הזדמנות לזכות בתורה בכמויות אין סוף. אתה בנית בתי כנסת, בנית מקוואות, בנית מוסדות תורה, נלחמת למען השבת, נלחמת לבנות מקוואות טהרה, נלחמת למען ילדי ישראל, נלחמת למען קודשי ישראל, בקיצור אתה תבוא לשמיים, ירים אותך על נס. אתה יודע איך זה? שמת פתק אחד בבחירות למפלגה חרדית, הצבעת למשל ש"ס, כהוראת מרן הרב עובדיה, והם הנציגים שהולכים ועושים את מה שצריך, הצבעת לכל מפלגה חילונית כזו או אחרת, לא משנה מי זו. שמע, אני מזדהה, הלו. אנחנו לא מזדהים עם אף אחד, אנחנו מזדהים עם התורה. דע לך, לא משנה איזו מפלגה חילונית תהיה, אפילו שהיא תהיה הכי עדינה ורגועה, עצם העובדה שהיא לא עושה למען תורה, עצם העובדה שהיא פתוחה לעניינים חילוניים, כאלה ואחרים, דע לך גם להפך. כל עבירה שהם יעשו, אתה שותף בה. תרצה או לא תרצה, רבותיי, זה פשוט. תרצה או לא תרצה. הצבעת למפלגה חילונית, לא משנה מי. הם פתחו קולנוע אחד בשבת. לא יותר מדי, רק אחד. אני שואל אתכם שאלה. מי פה שירים אצבע גבר, בארץ ובעולם, שירים אצבע יגיד, אני מוכן להיות שותף לפתיחת קולנוע בשבת, שיחסים במאות אנשים. גרד לך הגוף כנראה אח שלי. פעם אחת, אני שואל, אם פעם אחת רק יפתחו קולנוע בגללך בשבת, לא כל שבת. ארבע שנים בקדנציות, כל שנה יפתחו בגללך קולנוע, וזה לא קולנוע אחד, זה קולנועים. אתה תיסע על קלנועית לגיהנום, אח שלי, אני אומר לך. אתה מבין על מה אני מדבר איתך? אתה מטורף. אחים יקרים, אנחנו בוחרים בקדוש ברוך הוא, אנחנו מצביעים למען תורה. אז יש אנשים אומרים, יום שישי דיבר איתי אחי הרב דניאל, אומר לי, תגיד להם, אומר לי, תגיד להם מה שאני אומר לך, אמרתי לו מה. אומר, תראה, תאר לעצמך, אנשים אומרים, תשמע, שש, גנבים, הם גונבים. קודם כל, אני לא יודע מה זה גנבים ומה זה גונבים, אני יודע מי נרדף ומי רודף. אני יודע שאם היו בודקים את כל מי שנמצא בכנסת, כמו שבודקים את האנשים של שס, אחד לא נשאר שם לרפואה. זה אני יודע, זה בדוק לי. פשוט. יש אנשים פשוט שרודפים אחריהם, והחליטו לסמן אותם. זה אחד. שניים. בוא נאמר שאתה צודק. בוא נאמר שאתה צודק. אמר לי אחי דבר יפה. אני שואל אותך שאלה אח שלי. יש מישהו בבית הכנסת בא לזרוק את הספר תורה על הרצפה, לדרוך עליו ולשרוף אותו בר מינן. ובא איזה מישהו לעזור לו ומבקש ממך עזרה, אבל זה אותו אחד שהולך לעזור לו, הוא גנב. אני לא עוזר לך, אתה גנב. טומטם, אבל אתה הציל את התורה. לא, לא, אתה גנב. שישרוף את התורה, אתה גנב. שמעתם? זה אמיתי. רבותיי, הולכים לשרוף פה את התורה. ואתה מה אומר? לא, לא, הם גנבים. שאלתי שאלה, גנבים, אבל הם עושים למען תורה? הם פותחים מקוואות? הם מוכיחים את עצמם? שואל לך שאלה, יש לך תירוץ טוב לתרץ לקדוש ברוך הוא בעולם הבא? אין לך, וגם לא יהיה לך. שורפים תורה, רוצים להרוס את התורה מהארץ שלנו, להביא את כולם לשיכרון חושים, להביא את העולם הזה, את הארץ הזאת להיות ארץ מושחתת. להפוך את הכל לרע. הלו, בן אדם תתעורר, תתעורר ותתחיל לחשוב קדימה. אחים יקרים, שבני האדם יפתחו את העיניים, יש פה חבורה של ליצנים שרוצה לגרור את המדינה הזאת לאבדון. אני לא אומר שהיום הכל טוב, אבל אני אומר שהיום עוד אפשר להתמודד. אנחנו יכולים להגיע למצבים, אתם זוכרים, מה זה אנשים לא האמינו מה יקרה פה.
מה היה בהתנתקות. פעם הראו לי סרטון של ההתנתקות, בכיתי. זה מזעזע. עקרו את היהודים, נשים בוכות, ילדים בוכים, קרעו אותם מהבית שלהם. זרקו אותם כמו כלבים. כשכהנה בזמנו, הרב כהנה עליו השלום צעק טרנספר לערבים, רצו לשחוט אותו. נלחמו בו, קיללו אותו, ביזו אותו. לטרנספר לערבים אף אחד לא הסכים, הטרנספר ליהודים עשו. אתה מבין את זה? טרנספר ליהודים עשו. במקום לזרוק את השונא שלך, זרקת את האוהב שלך. האוהב נהפך לאויב, ואויב נהפך לאוהב. מזעזע. זה מה שקורה בעולם שלנו. עמונה, אתם יודעים איזה דברים היה בעמונה? איך פגעו בנשים, בבנות? אתם לא מבינים מה שוטרים עשו שם. אתם זוכרים את אותו מפקד משטרה שאמר, ושמעו אותו, הוא לא ידע ששומעים אותו? הוא אמר, תשברו להם את הידיים ואת הרגליים! אני לא שמעתי שמדברים ככה אפילו על הסונים שלנו. לא שמעתי. למה? בגלל שהם מתנחלים, מתנחבלים קראו להם. הלו, האנשים האלה מגינים על הארץ שלך, הם גרים במקומות שאתה לא תגור, שמאלני. שמאלני, תהיה גבר, אתה אוהב את הערבים, נכון? תעשה סיבוב בעזה, מה אתה אומר? תצא היום לעזה ותגיד להם, שמאלני! תגיד לך, בוא נוריד לך, תהיה שמאל תחילה, אחר כך תהיה ימין. תגיד לך, יחתוכו אותך מצד שמאל. אלו הערבים, אני שמאלני, ימני, אלו, אני שונא אותך את היהודים, אתה עובד דרך אפשר לפחת למי אתה? אתם נורמלים? חיים יקרים. פועלים באובדן חושים, עושים את כל הטעויות האפשריות. אנחנו לא פועלים בברירת מחדל. לא. אין תחליף, אז אני לא מחליף. לא, אתה יודע מה אין תחליף הזה, אתה יודע מה זה. מה זה השטויות האלה? מה זה השטויות האלה? אז יש לך דלק? לא. טוב, נו, תמלא מים, מה אני אעשה? מלא מים, נו, נראה מה יהיה. מה זה השטויות האלה? אין לך דלק, אתה שם מים? אם אוטו עוד יכל לנסוע לפני כן, עכשיו גם אם תשים דלק הוא כבר לא ייסע. מה השטויות האלה? מים זה לא תחליף לדלק. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאני פועל מתוך לחץ, אני מאבד את כל הדרך שלי. צריך לדעת לחשוב בקור רוח, לעצור, להתבונן, לשקול, לבדוק את כל האפשרויות מסביב. בבקשה רבותיי, לשבת. דברים רציניים, אתה עובר לי משהו רציני, תשקול את זה טוב, אתה הולך להתחתן, אל תפצל מתוך לחץ, טוב, נו, אין ברירה, יאללה, נו, אין לי ברירה, להתחתן. זה לא עובד ככה, לא לזלזל חלילה גם, גם לא לדחות סתם. אבל תהיה רציני, זה משהו מאוד מאוד עקרוני, אתה הולך להתחתן, זה החלטה הכי קשה בחיים שלך, זה לא בית, אם תקנה בית, זה דבר גדול, אבל זה עדיין לא אישה, הבית שלך זה אשתך, היא מתאימה לך באמת? בדקת את כל הנישון? או שאתה מתעלם כי אתה הולך בעיוורון אחרי היופי שלה. תעצור. גברת תעצרי. בדקת אותו? זה חמוד, אתה יודע, יש לו שיער ככה. אף לא ברוח. הוא חתיך. הוא חתיך, הוא יכול לחתוך אותך. מה זה חתיך? מה זה בלבולי מוח האלה? מה זה? זה מה שישרת אותך אחרי החתונה? תבדקי. יש לו מידות, יש לו דרך ארץ, יש לו כבוד. הוא מכבד אותך, את ההורים שלך. הוא כעסן. וכל אחד מאיתנו יש לו מידת כעס. אבל לאיזה דציבלים הוא מגיע? אה? מה הסולם ריכטר של הרעידת אדמה כשהוא כועס? אה? נשברים דברים? פתאום מתחילים לעוף דברים? הוא משתמש בשמות קודש? אתה רואה הכל עף? אה? אל תתחתני מקובל כזה, את בצרות. הלו! תגידי, הוא שבור לך את הראש, הוא יכול להרוג אותך. מה את מטומטמת? מה בא לך לקבל חמסות לתוך הפנים, לבוא לעבודה עם חמש אצבעות פה, יגיד לך מה זה? תגידי, לא! היה לנו בבית כזה משהו עם יד וזה עף עליי. יש לנו משהו בבית, יש לך משהו בבית, גוזילה את מחזיקה. ככה לא מתחתנים, ככה לא מתחתנים, ככה לא בונים עולם, ככה לא עובדים. הולך לעבודה, רואה תנאים לא תנאים, אין ברירה, אני נכנס, תבדוק, אתה יכול להתמודד עם זה, זה מתאים לך, זה לא מתאים לך. הולך, הפוך לפעמים, עבודה מאוד טובה בגלל שטות הוא דוחה. למה? הוא כבר מרוב שיקרון חושים הוא כבר בועט בכל דבר. גם כאלה מצבים יש, מרוב טוב, מרוב שטוב כבר, האדם כבר מתחיל לזלזל, הלו בן אדם, עוד מעט גם את זה לא יהיה. אתה יודע מה גמרא מספרת מסכת גיטין שם בזמן החורבן? מרתה בת ביתוס שולחת אותו להביא לה חיטים. אז הוא אומר לה, אין כאלה, יש פחות טובים, טוב תביא את הפחות טובים. כל פעם שהוא הולך כבר גם זה נגמר, עד שלא נשאר כלום מה לאכול. הלו, תיקח מה שיש עכשיו לפני שגם את זה לא יהיה. קח מה שיש עכשיו לפני שגם את זה לא יהיה, תתפוס לידיים. אבל להיות רציניים בדברים, אחים יקרים. כל אשר בכוחך לעשות, עשה. אין חוכמה בדעת בשאול אשר אתה הולך שם. אח שלי, אתה חי היום. תשמע בקולי, נשמע, אתה חי היום. תנצל את הרגע.
תקנה עוד תורה, תקנה עוד מצוות, תקנה עוד זיכוי הרבים, תקנה עוד חסד, שמע לי אחי יקר, שמע לי, זה יהיה יבר הכי יקר שחלמת בדמיון שלך, לא מתקרב לזה, אתה תתגעגע לרגע הזה שיכלת לעשות מצווה, אתה תקנה בכל אדם שחי כשאתה תהיה מאחריה. מה נריה שיהיה בריא סיפר לי? יום חמישי שעבר, יום שישי שעבר, בחור בן 25 מרמלה, הולך לישון שנת צהריים, בן 24, הלך לישון, אמר שיעיר אותו בארבע, העירו אותו, אבל אין את מי להעיר, מת הבן אדם. אף אחד לא מאמין, אומרים, זה לא יכול להיות, כל כך קורבים אליו. יש למישהו איזה ביטוח חיים פה? שירים את האצבע. כן, אני מבודח בסנה. אח שלי, הסנה בוער באש והסנה איננו הוקל, זה אצל משה רבנו, אתה מעוקל, חמוד שלי. מה זה הבלבולי מוח האלה? מה, אם תמות ישלמו לאשתך? זה אומר שאחרים יחיו טוב אחרי שתמות. אבל זה לא אומר שאתה מבוטח. אין ביטוח שמבטיח לך שתחיה. יש ביטוח אחד. כן. תעשה מצוות. התורה נקרא תורת חיים. אגוני מגנה ועצו למצלה. כן. אתה זוכר גם עולם הזה, גם עולם הבא. אתה יודע, גם עריכה לך את החיים וגם נותן לך עולם הבא. אתם מבינים על איזה עסקה מדובר פה? איפה יש דברים כאלה? אנשים עושים חשבון, כן לעשות תרומה, לא לעשות תרומה, כן לעזור, לא לעזור, כן לעשות חסד, לא לעשות חסד, כן? מה אתה עושה חשבונות? רבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור, תשמעו מה מספר בזוהר הקדוש. פרשת כי תישא. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תרים לעם ישראל את העיניים למעלה, תישא את ראש בני ישראל, תסביר להם שיסתכלו מה יש בעולמות העליונים, מה הם פועלים בפעולות הקטנות שלהם כאן בעולם הזה. רבי שמעון בר יוחאי, בזוהר הקדוש מספר. היה פעם עני אחד, הולך ברחוב, פוגש את רבי יצחק. רבי יצחק זה אחד מהתלמידים הגדולים של רבי שמעון בר יוחאי. רבי יצחק בעצמו לא היה לו מה לאכול, גם עני, ועני ניגש אליו. אומר לו העני לרבי יצחק, רבי, פרנסני, עשה לי טובה, תן לי צדקה, למען החיה בה את נפשי ואת נפש בני ביתי. הרב, בבקשה, תעזור לי. אומר לו הרב, החולה בא למת, יש לי חצי פרוטה בכיס. זה מה שנשאר לי, זה הסול שלי, זהו, אין לי. אם אני אתן לך, מה יהיה לי? הוא אומר, אבל לא, גם לי יש חצי פרוטה, ואם תיתן לי את החצי פרוטה של חיים שלי, ביחד יהיה לי שלם, אני אוכל לפרנס את בני ביתי. רבי יצחק עוצר, מתגבר על עצמו, מבין את מעלת הצדקה, מה זה לחיות לב נתקעים. כך, הולך רבי יצחק הביתה, בלב, בבטן ריקה, אבל עם נשמה מלאה. עשיתי משהו גדול היום. הוא נרדם. והנה הוא חולם, תקשיבו טוב מה הוא חולם. חולם בלילה שהוא הולך לים, הוא נכנס למים ונהיה סחף. הוא נשאב ונשאל לב ללב ים. הוא תובע, הצילו! אל מי! הצילו! אין קול ואין עונה. פתאום הוא רואה מרחוק, מי עומד על החוף? רבי שמעון בר יוחאי. שמעון בר יוחאי זה המציל הכי גדול בעולם, הוא לא צריך חסקה. הוא לא צריך אופנוע ים, היום המצילים השתכללו. רבי שמעון בר יוחאי עקף את כולם. הוא עושה ככה, אתה על החוף. הוא אומר מילה, אתה בחוץ. רבי שמעון, זה אני, רבי יצחק, הצילו! רבי שמעון בר יוחאי מושיט לו את היד בחלון, והיד של רבי שמעון בר יוחאי נהיה טלסקופית. מגיע עד אליו, אבל טיפה רחוק. נו, רבי יצחק, נו, נו! הוא לא מגיע אליו, הוא לא מגיע אליו. בוא לא, אני מצטער, אני לא יכול לעזור לך. רבי שמעון, אתה לא יכול לעזור לי, ולא, לא. את מי הוא רואה פתאום בחלום, רבותיי? מגיע ליד רבי שמעון. אני אומר לרבי שמעון, מחילן כבוד הרב. רבי יצחק, אני פה. מה אתה פה? למה מי אתה? אני עם בגדים חורים, אתה בא להתחרות עם רבי שמעון? אני פה, אל תדאג. היד של העני מקחת, שאב אותו, הביא אותו לחוף, אמר לו, עכשיו אתה לידי. התעורר. בא בבוקר לרבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון, אחר לא צריך שהוא יספר לו. אמר לו, רבי שמעון, איך אני אציל אותך איפה שאני לא הצלחתי, אה? ראית? כי הצדקה שנתת הייתה יותר גדולה אפילו ממה שאני עשיתי. אני לא יכולתי לעשות מה שאני עשה לך. צדקה, שנייה אחת עזרת למישהו. אתם יודעים מה הבעיה שלנו? אנחנו הרבה פעמים בכלל לא יודעים שהיה צריך להיות צרה. נתתי צדקה, נו, מה נהיה לי מזה? אתה יודע מה נהיה לך מזה? הגעת הביתה. אתה בטוח שהיית צריך להגיע הביתה? אתה יודע כמה אנשים חשבו שצריכים להגיע הביתה ולא הגיעו הביתה? אתה יודע מה הבחור הבא הוא בן 25, עליו השלום, תכנן שבוע שעבר ביום חמישי, ביום שישי לשבת, אבל נשאר רק בגדר תכנון? הוא הלך לישון ולא קם יותר? אז אני שואל אתכם שאלה, אם הוא היה נותן צדקה באותו יום, כביכול, היה נותן צדקה והיה נשאר חי, הוא היה יודע שקרה לו נס? מה, אני חי, מה, אני ב-25? 25 זה לא אומר שאתה חי.
25 זה אומר שאתה יכול למות. 19 זה אומר שאתה יכול למות. 10 זה אומר שאתה יכול למות. 8, 5, אין גילאים היום. יכול להיות אחד בן 120 ואומר למלאך, מתי אתה בא כבר? נו, קח! דיבס לי, קח אותי! אין לי זמן בשבילך. אין לי כוח בשביל זקנים. שיהיה שם. יש כאלה מתחננים שיבוא למלאך, הוא לא רוצה לבוא לקחת אותם. מתים למות, מת למות. איך אמר פעם מישהו, פוחד מהמוות, פחד מוות. מת למות. בן אדם לא שם לב מה הוא עושה בחיים שלו. שאנשים יכולים לתת, זה הכי מצחיק, הוא נותן הדרכה לכולם, והוא מסביר לכולם, והוא בעצמו לא יודע איפה הוא גר, הוא בעצמו לא מבין כלום. הוא לא בעצמו לא מבין כלום, מישהו סיפר לי סיפור יפה. היה פעם איזה בעל תשובה אחד, אתם יודעים, באורות, אתם יודעים, תחזור בתשובה, תלך תפילי, תלך תשאלי, כאן עדן, גיהנום, אורות, אורות, אח שלי, אורות, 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 רבנו, רבנו, אורות, אורות, בוא, בוא, אח שלי, בוא, התעלות, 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 בוא, בוא. זה הולך ברחוב, הוא רואה איזה נרקומן אחד, סלח לי אח שלי, אח שלי, אתה באורות? מה זה אורות? חבל לך על הזמן, סמים, נטף, הוא שואל, אני בהיי. בוא לא תגיד לי, אח שלי. הוא שואל את הנרקומן, איפה זה פה הדואר? הדואר אתה רוצה, אח שלי? תקשיב טוב, הולך ישר, בסוף ימין, השמאלה הגעת. פתאום הוא הבא לתשובה הזה, אתם יודעים, באורות, הוא מנסה להעיר את כל העולם. תעורר, אח שלי, תעורר, תעשור בתשובה. תבוא איתי, נלמד תורה, זה, גן עדן, אני אקח אותך לגן עדן. הוא לא, גן עדן אתה תיקח אותי? איך תיקח אותי לגן עדן, שאפילו את הדרך לדואר אתה לא יודע להגיע? הוא ייקח אותך. הוא אומר לו, לדואר אתה לא יודע להגיע, גן עדן, גן עדן, תגיד את הרציני. לגן עדן הוא רוצה לקחת אותו, לדואר אתה לא יודע להגיע. יש אנשים לא יודעים להגיע לדואר, רוצים לקחת אותך לגן עדן. רבותיי, לפיד לא יודע להגיע לדואר, רוצה לקחת אתכם, לא יודע לאן. גנץ לא יודע להגיע הביתה. הוא רוצה לקחת אותך לאן? אתה לוקח מדריך שהוא בעצמו לא יודע את הדרך. זה הכי בדיחה. שלום, אני מדריך טיולים. אתם יודעים, מספרים פעם, היה מדריך טיולים. לקח אנשים לטיולים. זה הקבר של אביי, זה הקבר של רבא. אתם יודעים, יש בדרך גם כל מיני זה. הגיעו לקבר של שמואל, כי זה קבר, הוא לא ידע מה זה. אמרו לו, מה זה פה? מה להם, זה שמואל? כולם מתפללים, שמואל, פתאום על המזל שלו, הגיעו לו עוד קבר, רואים כתוב שמואל הנביא. רגע, אתה רציני, זה שמואל, איך אמרת שם שמואל? מה זה עמי הארצות אתם, אתם לא מבינים כלום. שם זה היה שמואל א', זה שמואל ב'. אתם מבינים, אבל שמואל ב', טמבל, הוא לא יודע כלום מהחיים שלו. מדריך טיולים שלא יודע מהחיים שלו כלום. אתה הולך, לוקח לך מדריך שהוא בעצמו לא יודע את הדרך, תגיד, אתה רציני? לוקח GPS עם מפות שלפני 50 שנה של קום המדינה. לאן הוא ייקח אותך? אני שואל אותך שאלה. אתה יודע לאן ייקח אותך? ישר לבית קברות. לשם הוא ייקח אותך. לאן אתה הולך? מי המדריך שלך? מי הקו שלך? הקדוש ברוך הוא, השם הולך בראשם, שעם ישראל השם הולך בראשם, רבותיי, אתה בביטחון הכי גדול. שהולך בראש שלך גולם אחד, אני לא יודע לאן אתה תגיע. הרמב״ם אומר, חבורה של 100 עברים. 100 עברים. הולכת. ויש להם אחד בראש שלהם מנהיג רואה, כל העברים האלה נקראים רואים, אומר הרמב״ם, אבל מי הרואים ובראש שלהם עומד אחד עיוור, כולם נקראים עברים, הוא יפיל אותם לתוך הבור. רבותיי, אנחנו הולכים להיות אנשים חכמים. מי עומד בראש שלך? דפקט? אל תצפה לי יותר מדי, אתה הולך ליפול חזק. תהיה אפילו הכי דפוק, ועומד בראש שלך מישהו, מי עומד בראש שלך? אם בראש שלנו רבותיי עומדים גדולי תורה, עבדי השם, אנשים שהאמת צרופה לעיניהם, אנשים שלא מוכנים למכור את האמת שלהם בעד כל עולם שבעולם, אנשים שמוסרים נפש יום יום כדי לחיות. אתם יודעים, אשתי הייתה אתמול בסדנה, סדנת הורים, אז היא סיפרה לי שהוא להם סרטון. מה הסרטון אומר? לא הבנתי מדי הרבה, אבל הבנתי בגדול. יראו ילדים, זה לפני 40 שנה הסרט הזה הוא סרט, הוא קלט, תשמעו מה שזה מבהיל. מה רואים? ילדים קטנים בבית ספר נותנים להם להתמודד עם קושי. הכניסו כל אחד לחדר אחר, שמו להם מרשמלו, שמו להם סוכריות, דברים, אמרו להם לא לגעת.
ושמו מצלמות ויצאו. ראו ילדים שכן נגעו, יש כאלה שליקקו, יש כאלה שנגעו, יש כאלה שבלעו בלי שיראו, ויש כאלה שפשוט לא. יש כאלה שסיבו את הראש כדי לא להחזיק את הניסיון ושלא להתנסות. עקבו אחריהם 40 שנה ובדקו ומצאו, כל אלה שהתמודדו הצליחו בחיים, כל אלה שלא התמודדו ובלעו נדפקו כולם בחיים, אף אחד לא הצליח. מה אתם אומרים? התורה מלמדת את הילד מגיל קטן? לא. בואו אני אספר לכם סיפור מה קרה השבוע. מהשמיים, לא יאומן כי סופר, יום רביעי. יום רביעי אני נוסע, הלכתי להביא את הבת שלי מהעיר, הבן שלי יצחק קטן, בן 8, מצלצל אליי. אבא! אבא! מה קרה? שעמם לי! שעמם לך, לך למתמידים. אמרו לי, איפה זה ב6:30, עכשיו 5:30. אשתי לא הייתה בבית, וישראל, הבן שלישי, בריא, זה שהוא ביחד איתו משחק, הוא בדיוק היה עם חום, אז הוא היה שוכב במיטה והוא נרדם. מה אני אעשה? אמרתי לו, תשמע, יצחק, אני לא יודע מה להגיד לך. יש משחק לישראל, אמרתי לו, יש לו טטריס כזה, קח תשחק בזה. אבל הוא יושן. מי יושן? המשחק יושן. משחק גר, קח תשחק. לא, ישראל יושן. אמרתי לו, זה יושן, תשחק. לא רוצה, למה? זה גזל. אתה יודע מה? זה גזל, הוא לא מרשה לי והוא יושן, איך אני אשאל אותו? שמעתם? ילד משעמם לו לבד בבית, אין אף אחד לא רואה אותו. הוא מפחד מגזל, הוא שולט, הוא מצחק. זה גזל. תשמעו מה אני אומר לו. טוב, אני מרשה לך. כמו שיגיד לי, טוב, אבא מרשה לי, מה אומר לי? מקשה עליי. אתה מרשה לי, אבל הוא מרשה, אז מה זה שווה? מה הוא לומד בתלמוד תורה? שליטה. אבל אם אצחק, יאללה, זה של אח שלי. זה הכי קל להתיר באח. זה אח שלי, למה זה שלך? זה של השם. מכירים את זה? מכירים את זה? ילדים עושים, זה של השם, זה לא שלך. אין, זה גזל. אבא אומר לך מותר. אבל אתה חושב שהוא שחק בסוף? שאלתי אותו. לא שיחקתי. למה? זה גזל. לא רוצה לשמוע. אין לי מי לדבר. גזל. הוא שמע שגזל זה דבר חמור. תראו איך ילד גודל. ותראו את השני, פותח את הארנק של אבא שלו. אנא בכוח גדולת מנחת תתיר צרורה. מה קרה? יש לו מלא כסף לשמן הזה. אני ראיתי, יש לו מלא כסף. הוא פותח את הארנק, מסכן, קשה לו לסחוב. אני יהיה נושא בעול עם חברו. מה הבעיה? למה לא? מלווי, מה יש בזה? זה לא גניבה, אני רק לקחתי, זה אבא שלי, מה? בקושי שאני אבקש ממנו, אני לוקח בלי שהוא ידע, ובעזרת השם שאני אגדל, אני אספר לו. בטח שהוא יראה את הבטן שלך, הוא כבר יבין לבד מאיפה כל הגודל הזה נהיה. לא יכול להיות שזה נהיה לבד. אוי, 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 מה אני אגיד לכם, אחים יקרים, העולם שלנו יפה, החיים שלנו נפלאים, אנחנו צריכים רק לראות את הטוב ולדעת ללכת אחריו ולמאוס ברע. שאנחנו נלך בטוב ונאהב את הטוב ונדבק בטוב, אנחנו נרוויח. אנחנו לא יודעים לראות את הטוב ולהידבק בו, זה הבעיה שלנו. אנחנו נשאבים אחרי שטויות, אחרי כל מיני דמגוגיה זולה, כל מיני דמגוגים שקמים כל יום כמו פטריות אחרי הגשם. כל אחד מבטיח לך הריב וגבעות. מה אתם שומעים ליצנים האלה? אחים יקרים, לפני הבחירות, הקירות מדברים אליך, אחרי הבחירות, דבר על הקירות, בן אדם. אני אומר לך, זה בדוק. לפני הקירות, בחירות, מילים, אחרי הבחירות השלי, דבר על הקירות, זה יהיה מצוין. אתם יודעים, היה פעם מישהו הלך להתחתן, אני אסיים לכם בזה. הלך להתחתן, ישר על היום הראשון של החתונה, אחרי החתונה, לקחתי אשתו לכותל המערבי. שואלת אותו, למה הבאת אותי לכותל המערבי? אמר לו, אני רוצה ללמד אותך מהיום הראשון, תלמדי לדבר על הקירות. עד בבלי תמוה. כל אחד מאיתנו ידע. חיים יקרים, אם אנחנו נלך בדרך נכונה, אם אנחנו נדע לבחור בטוב ולא נבעל מרגעים של אימה, ולא ניכנס ללחץ ונעשה את הדברים כמו שצריך, ונשמע בכל הורים ומורים, בכל מנהיגים אמיתיים, מנהיגי אמת, אנשים של צורה, אנשים של דעת, אנשים ששלטו על עצמם כמו גיל מגיל קטן, והביאו להם עוגה, הביאו להם סוכריה. סיפרתי לכם פעם, ילד אחד, איזה איש אחד היה בערכים עם אשתו, הוא לא רצה ללכת, הוא היה חילוני גמור, הוא אמר לי אשתו צ'ריאת, הוא הגיע לסמינר, הוא נשאר בחדר, רק היה אוכל ויוצא החוצה, אני רוצה לשמוע רבנים. בסוף בסימפוזיון, רבותיי, כולם יושבים בסימפוזיון, כל אחד מספר, הוא חזר בתשובה. יודעים, זה בכלל לא היה בהרצאות. אז כל אחד אומרים לו, מי רוצה להצביע, לספר, הוא חזר בתשובה, מה הוא קיבל על עצמו. כל אחד עולה ומספר סיפור. פתאום הוא קם, הוא מצביע, הם חושבים שהוא רוצה להשתלבט. אמרו לו, מה אתה?
מה אתה רוצה לספר שחזרת בתשובה? אני לא נכנס להרצאות. אמר להם, חבר'ה, אני מדבר בצניות, אני חזרתי בתשובה, אני רוצה לספר איך. תעלה, כולם בשוק, הרבנים יושבים, הבן אדם מדברים איתו על תורה, אומר, זוזו, עד שגעו אותי. לא תשמע. הוא עולה למעלה, אומר להם, אתם יודעים מי יחזיר אותי בתשובה? הוא היה בשבת. אמרו לו, מי? איזה רב? כל הרבנים אומרים, אני לא דיברתי איתו בכלל. הוא מצביע על הבן של הרב, היה שם ילד בן 5. הוא אומר, זה יחזיר אותך בתשובה? שתבח שבוע לה? בנים של רבנים בגיל 5 כבר נהיו מרצים בכירים בערכים? מה שכל הרבנים לא עשו, הוא עשה לבד? אמר להם, כן. אמרו לו, איך? מה הוא עשה? מה נגיד לכם? ראיתי את הילד הזה שהוא מאוד נחמד, הוא ילד חמוד כזה, בלונדינים, עיניים כחולות, שני זינגלח כאלה מסובבים, בלונדינים, ילד, בא לך למשוך אותו מפה. באתי אליו, הוצאתי שוקולד טובלרון. אתם יודעים מה זה טובלרון? זה חתיכת תיקון. אבל זה שוקולד עם הכשר של... של הרב חמיניג'אד. הוא בא אליו ואומר לו, ילד, שבת שלום, שבת שלום. קח שוקולד. הוא לקח את השוקולד, הוא עשה ככה. סתכל על השוקולד, סתכל על אבא שלו. סתכל על השוקולד, סתכל... הוא לא הבין מה קורה. הוא אומר, לא הבנתי. פתאום אני רואה, הוא אומר, אבא, תסתכל אם זה הכשר טוב, אם אנחנו יכולים לאכול את זה. אבא הסתכל, אמר לו, תחזיר את זה לדוד יפה, תגיד לו תודה רבה, ברוך הוא לא אוכלים את ההכשר הזה. הוא אומר, הוא החזיר לי את זה, ואמר תודה רבה, והסתובב כי הוא לא קרה כלום. הוא אומר, אני נשבע לכם באמא שלי. באמא שלי, אם הבן שלי היה מקבל כזה שוקולד, גם אם צוות אתה לא פותח לו את האצבעות. הוא שוכב על הרצפה, דופק עם הרגליים, שובר את המקום, שובר את העולם, צורח, הוא יוצא מדעתו עד שאתה מחזיר לו את השוקולד. והילד הזה, תראה בסטיביות. אבל למה שמסתובב כאילו לא קרה כלום? זה אפילו לא ניסיון בשבילו. איך ילד כזה ניגש לחיים שהוא יהיה גדול? אני אשאל אתכם שאלה. איזה אריה הוא? מה אתה מחנך אותו? לקחת אותו לצבא להיות גבר? זה נהיה גבר כבר בגיל 5. הוא מתמודד עם החיים. זה גזל! זה לא כשר! זה לא השגחה! אני לא אוכל! וואו, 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 וואו. יש לו ילד הזה עוצמה! ילד, לפעמים ילד בן 5 לו עוצמה, יותר מאחד בן 40. חמור גדול כזה. לא יכול, לא יכול, לא יכול, לא יכול. אני חייב את הסטייק הזה, אני חייב. לא יכול. לא יכול, אני אוכל. נראה פעם הבאה בעזרת השם אני אשמור. נרקומן של סטייק. אפס. הפסדת במערכה. אחים יקרים, כולנו יכולים לנצח, וכולנו צריכים לנצח, וכולנו חייבים לנצח. ברור עולם, ונצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כאילו אדם הוא להינחם. אנחנו ננצח, בעזרת השם יתברך. כולנו יחד למען הקדוש ברוך הוא, למען התורה, נחזיק מעמד, לא נירא ולא נחת. נזכה בקרוב לגאולה שלמה, ונדע, בשעת לחץ לא עושים פעולות של ברירת מחדל. בשום פנים ואופן לא. עוצרים, חושבים, מתייעשים, מתקצים עצה. רכז בסייעתא דשמיא מצליחים, נזכה כולנו לגאולה האמיתית והשלמה, קרוב בימינו, אמן ואמן.